לא יד למעלה. אחר כך אנחנו נקפל את זה. טוב? אתה עצור שאני נכנס לך? אתה קצת קורא. עכשיו אם אתה לא יכול להפיל את היד ככה שנייה. מי אנחנו לא יודעים? כי זה מוזר לך, זה משהו שלא היה לך אף פעם. אז לא, וזה לא כולל. כאב מה קורה לך. אני לא רק לרפא לך את זה עכשיו. תשאיר לך את האגודה לחוצה. לא היה לי גבס, היה לי ניתוח ברגל, אבל גבס לא היה לי. אם יגרד לך, אתה תגרד קצת מבחוץ. בגלל ששמתי לך את הריפוד הנחמד הזה, מתחת את זה, וזה פחות מגרד. לא אמרתי שאבא שזה לא על כל היד? יהיו לו כמה שכבות בגבס.